Shalom, shalom. Alisa here from thehebrewhub.com and anything boy 5000 playing the game. He's gonna play the game and I'm gonna comment in easy Hebrew. Well, bow natchil, let's start. You can share the screen now and mute yourself if you want to. Yalla, yafe, matchilim. Mm-hmm. באיזה משחק נשחק? איך נקרא המשחק? Yeah, מעניין. פיקניקו. פיקניקו. פיקניק. מעניין. איזה ייצור חמוד. ייצור חמוד. אדום. עם ראש גדול. ושתי רגליים. חמוד מאוד. מה הייצור רוצה? רגע. כן, יוצרים משחק חדש. המטרה שלנו, המטרה העיקרית שלנו היא להתעורר, to wake up, להתעורר. שלום שלום. גדול, סוף סוף התעוררת, סוף סוף התעוררת. טוב, עכשיו מה? אתה יכול לזוז? מעניין, כן, נראה שכן, כן, אני יכול לזוז. יש לי רגליים, גדול. יש לי רגליים, אני יכול לזוז ימינה, לעמוד, לקפוץ. אני יכול לקפוץ, גדול. ואני יכול להתגלגל. וללכת, ללכת, ללכת, ללכת. הופה, מה זה פה? מיטה. זה חדר. הנה, אני קופץ על המיטה, אני קופץ על המיטה, אני נופל על, על המנורה, אני פותח את ארון הבגדים. הנה, אני סוגר את ארון הבגדים, פותח, סוגר. אני קופץ על ארון הבגדים, הנה, יש פה כדור אדום. הופה, אני יכול לבעוט בכדור האדום. נפלתי על הרצפה. פתחתי את הארון, דחפתי את הכדור האדום. העציץ נפל, העציץ עם הפרח נפל. ואני הולך לראות מה יש פה למעלה. הנה רוח רפאים הלבנה. רוח רפאים אומר נחמד, נחמד, נחמד. נחמד. סליחה שהערתי אותך. סליחה שהערתי אותך. ישנת הרבה זמן. ישנת הרבה זמן. הרוח רפאים אומר, אני חושב שהגיע הזמן לנשום אוויר. לנשום אוויר צח. הגיע הזמן לנשום אוויר. אז אתה עוזב? אנחנו עוזבים? מי אתה? עוד הפעם. מי אתה? אני רוח רפאים. המטרה העיקרית שלנו עכשיו היא למצוא דרך החוצה. אוי, אני לא יכול לעמוד. התקרה נמוכה, אני לא יכול לעמוד. אני לא יכול לעמוד. אני יכול לעמוד, אני יכול לדחוף את האבן. האבן נפלה לתוך המים ואני עובר, אני קופץ, אני דוחף את האבן, דוחף את האבן, האבן נופלת ואני ממשיך לזוז, אני כמעט זוחל, אני עומד על האבן, אני קופץ. ועכשיו, ואופ, אני קופץ על, מה זה, נדנדה? אולי זה נדנדה? הנה עוד סוג של נדנדה. הופה, אני יכול להתגלגל. הופ, נפלתי על הרצפה שוב. הנה אני זוחל. וואי, אני מצאתי פטריה. לא, לא רוצה פטריה. אני קופץ על הנדנדה.
אוי, לא, כמעט נפלתי. אוי, נפלתי על הרצפה. שוב, יש פה אבן. מה אם אני אדחוף את האבן לפה? האבן נקעה. טוב, אני קופץ על הנדנדה, על הנדנדה השנייה, ויש, ואני שוב פוגש את רוח הרפאים. רוח רפאים אומר, האבן הזאת נראית קצת שבירה. האבן הזאת נראית שבירה. אולי תנסה לבעוט בה. אולי תנסה לבעוט בה. יאללה, אנסה לבעוט. הנה, בעטתי. ועכשיו עוד פעם, בעטתי. בעטתי באבן. ושוב, ייי, האבן נשברה. אני ממשיך, אני קופץ למעלה. הופה, קפצתי עוד מדרגה למעלה. ועוד מדרגה למעלה, ועוד, והנה, אוי, לא הצלחתי, לא הצלחתי. זה היה גבוה מדי, ועכשיו, אני יכול לקפוץ על הפטריה, ועכשיו אני יכול להגיע לפה, לסולם, ולהתגלגל עוד כמה פעמים, ולקפוץ. על הסולם, על הסלע הסמוך, אני יכול לשחות, אני שוחה, ואני יוצא מהשלולית ומה זה, וממשיך לקפוץ מנדנדה לנדנדה. עכשיו לדחוף אבנים, והנה שוב רוח רפאים. רוח רפאים אומר, תיזהר פה, האדמה נראית שבירה. אדמה שבירה. אדמה, קרקע. הנה. כן, היא שבירה. הוא שביר. רגע, קרקע שביר. האדמה שבירה. אם אני קופץ על האדמה, כן, הצלחתי. יופי, כל הכבוד לי. ייי. הנה אני עולה. הנה אני עולה. מדרגות אמיתיות ושוב רוחפיים. רוח רפאים אומר שהוא חושב שאני בסדר. רוח רפאים אומר לי בהצלחה וזהירות. הוא מבקש שאני אשלח גלויות. רוח רפאים מבקש גלויות. גלויות. טוב, בסדר. יאללה, מה יש בחוץ? זהו, אני חושבת. I think that's that. That's it. That's it for this video. תודה רבה, anything boy 5000, אני לא יכולתי לשחק ככה. I couldn't play like that. You're doing a great job. תודה. That's not even as fast as I normally play, actually. תודה, כפליים. Thank you twice. זה שאתה לא משחק מהר, כי אני לא יכולה. ולומדי עברית שלי, my Hebrew learners, לא טוב להם. כשאני מדברת מהר. טוב, שוב תודה, ואני מפסיקה את ההקלטה. I'm stopping the recording. יאללה, להתראות. תודה, להתראות.